היי, שלום וברכה. אתם יודעים שבפרשה, במתן תורה, היה גילוי אלוקות מאוד מאוד גבוה. כמו שאתם יודעים, ראו את המרכבה העליונה, משהו מבהיל. אבל הפסוק מגדיר את זה ככה: קולות וברקים, קול שפר חזק מאוד ויחרד העם. למה? בשביל שיפחדו, לא היה מספיק האימה וההתרגשות על הגילוי אלוקות שהיה? מה המיוחד בקולות וברקים? זה לא היה מספיק, גם קול שפר להפחיד את... מה העניין הזה של הצעקה הזאת? להפחיד, והרעש העצום. ודבר שני, בפרק י"ט, פסוק ה' וו', יש משהו נפלא, כמו שאנחנו מכירים כבר את הרבי. מישהו שאל את הרבי בדולרים, איך הרבי לא מתעייף לעמוד 6 שעות אפילו ולחלק דולרים. ביום ראשון הרבי בדרך כלל היה מחלק דולרים, היה תורות של כמה שעות טובות, והרבי לא היה מתעלף. אז הוא הסביר להם, זה כמו יעלום, אתה תתעייף לספור יעלומים. יש פסוק בפרשה הכתוב, והייתם לי סגולה. זה בפרק בפסוק ה' וו'. כתוב, 200 שמות תשמעו בקולי, ושמרתם את בריתי, והייתם לי סגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ, ואתם למלאכת כהנים וגוי קדוש. מה רש"י כותב על והייתם לי סגולה? ככה רש"י כותב, תראו. סגולה, אוצר חביב כמו וסגולות מלאכים. זה כלי יקר ואבנים טובות שהמלאכים גונזים אותם, כך אתם תהיו לי סגולה. לכאורה, מילא יעלומים בכתר, אני מבין, שיראו את הגדולה, את היופי שיראו, אבל בתוך גנוז, בתוך הארגזים, בכספת, מה המעלה שם? אז מסופר פעם, כבר סיפרתי לכם פעם, שהאדמו"ר הקודם שלח אחד החסידים לקליפורניה בשנים הראשונות, נסע ברכבת, חיפש שם יהודי, לא מצא אותו, עד כנראה הבין שהחליף את השם שלו לרוברט, לכל מיני שמות גויים. אז הוא התחיל לנחש איזה שמות יכול להיות שמישהו ראובן יחליף לשם אחר. בסוף מצא אותו באזור עשיר בלוס אנג'לס, ואמר לו, תשמע, הרבי מלובביץ' שלח אותי אליך להגיד לך שתחזור הביתה. אז הוא אומר, רבי מלובביץ', אני לא שייך לחב"ד, מה זה קשור אליי? אבל למה הוא שלח אותך אליי? ואיך אתה בכלל הכרת, איך הגעת אליי? אז הוא הסביר לו, תשמע, בבית הכנסת יש הרבה ספרי תורה, נכון? ואתה לא יכול לפתוח כל שבוע את כל ספרי התורה. ויש כאלה גם פסולים. אתה מוציא ספר תורה ואתה מסמן את הפסולים בצורה מסוימת, אז אתה שם את החגורה בסוף, מעליהם בחוץ, ופעם בשנה משתדלים שהבית הכנסת מזמין סופר ועובר על הספרי תורה לתקן אותם, לראות מה חסר, מה קורה. ככה זה נשמות ישראל, שכל יהודי זה עוד בספר תורה, ופעם בשנה הקדוש ברוך הוא שולח את הסופר, את הרבי, את הנשמה הכללית, את הרבי, לבדוק מה קורה בנשמות שלו, באותיות. וכנראה הרבי הגיע לאותיות שלך, לאות שלך, ובאות ראה שם סדוק ולכלוך, אז הוא שלח אותי לתקן את זה, או להזכיר, לנקות, לסדר. את התשובה הזאת, השליח, כשהוא חזר, זה היה בתקופה הראשונה של הרבי. הרבי עדיין לא היה רבי, זה היה תחת הנשיאות הקודמת של האדמו"ר הקודם. אז הרבי אומר לו, מה אמרת לו עוד פעם? שהאותיות היו סדוקות? אין דבר כזה. נשמה של יהודי תמיד נשארת שלמה, אף פעם לא נסדקת. קצת אבק יכול להיות, קצת מנקים. נשמה נשארת תמיד שלמה. יעלומים, אי אפשר לחתוך, אי אפשר לנקות, אי אפשר לפצח, זה יותר מיעלומים. אוקיי, הרעיון הוא, מה הסיבה שזה בפנים? גנוז. הרי אם תגיד שהיעלומים שבכתר זה מעלה, זה מעלה שאנשים אחרים יראו שיש לך יעלומים יפים. המלך לא אכפת לו מה קורה עם האנשים האחרים שיגידו. יש לו תענוג עצמו על עצם זה שהיעלומים והאבנים טובות נמצאים. זאת אומרת, יעלומים שבכתר יש למטרה שאחרים יראו. היעלומים שבגניזה הם המטרה.
אלה שנמצאים בארגז, בכספת, הם אלו המטרה ואלו שגורמים את העונג לקדוש ברוך הוא. אוקיי, בואו נחזור לשאלה הראשונה. למה כל רעש גדול, שופר, חזק, מה הרעש? מה קרה פה? למה כזה בלגן? ההסבר הוא, כמו שאנחנו יודעים, וחיות הקודש, יש בתפילה שאנחנו יודעים את ההבדל בעולמות של המלאכים. דבר שאתה לא רגיל בו, אתה מתפעל. עד מתן תורה, היה אלוקות מוסתרת, כמו שאמרנו, שאלונים לא ירדו לתחתונים ותחתונים, לא התגלה דבר רוחני בתוך דבר גשמי, כמו שאני תמיד אוהב לספר לכם, לא היה קדושה בדבר גשמי, לא היה נראה. הרי הכל נברא מהקדוש ברוך הוא, כל עשב יש לו מלאך למעלה שאומר לו תגדל, המזל. כמובן, הכל מהקדוש ברוך הוא, אבל שום דבר לא היה לו חיבור בעין וגלוי. במתן תורה היה החידוש הגדול הזה. אז כמו שהשרפים וחיות הקודש ברעש גדול, למה רעש גדול? כי הם מגלים אור אלוקי שהם מתבטלים אליו, מרוב התפעלות עושים רעש. ככה קרה לעולם. זה תוצאה מהגילוי אלוקות שהיה במתן תורה. כל העולם מזדעזע, ברקים, זה תוצאה מהגילוי אלוקות. לא שהיה עניין בכל עצמו, זה תוצאה של התפעלות והתבטלות. כמו חיות ושרפים בקודש, מלאכים עליונים שמתפעלים. יום טוב.